ירושלים, מסע בזמן, דרך אומנות וארכיאולוגיה. ירושלים, הרמוניה של אמונות, דתות ותרבויות. למרות ריבוי הגוונים, ירושלים תחת ריבונות ישראלית היא עיר שעובדת. אך האם כך היה תמיד? האזכור ההיסטורי הראשון של ירושלים הוא בתנ"ך, כעיר שלם. דוד המלך מקבע את ירושלים כבירת הממלכה הישראלית. ובנו, המלך שלמה, בונה את בית המקדש הראשון. הבבלים מחריבים את בית המקדש, והיהודים יוצאים לגלות. הצהרת כורש מאפשרת ליהודים לשוב ולבנות את המקדש בשנית. כיבושי אלכסנדר מוקדון כוללים גם את ירושלים, אך יורשיו מחללים את המקדש. דבר המוביל למרד החשמונאים נגד השלטת ההלניזם. האימפריה הרומית יורשת את היוונית, והמלך הורדוס משפץ את המקדש. המרד הגדול נגד משטר רומאי מושחת ואכזרי נכשל. בית המקדש השני נחרב והיהודים מגורשים. כעבור 60 שנה מוביל בר כוכבא מרד נוסף לחירות ירושלים, אך המרד מדוכא לאחר 3 שנים של קרבות. היהודים מגורשים מירושלים, ששמה שונה לאיליה קפיטולינה על מנת למחוק את זהותה היהודית. הקיסר קונסטנטינוס מאחד את האימפריה תחת הנצרות ואוכף ביתר שאת את איסור הכניסה על היהודים. דת חדשה ממזרח, אסלאם, כובשת בסערה את המזרח התיכון. נתינים לא מוסלמים מוגדרים כדינים ומופלים לרעה. במסע טבח בין 3 ימים במוסלמים ויהודים כובשים הצלבנים את ירושלים. 2,000 יהודים נשרפים למוות בבית הכנסת המרכזי בעיר. מאות יהודים מגיעים לחופי ארץ ישראל ולירושלים בעלייה מאורגנת ראשונה מצרפת ואנגליה. הממלוכים מביסים את ממלכת ירושלים הצלבנית. בנייה ושיפוץ של בתי כנסת וכנסיות נאסרים. פרשן המשנה הדגול רבי עובדיה מברטנורה עולה מאיטליה ומשתקע בירושלים. האימפריה העות'מאנית משתלטת על המרחב ומטילה מגבלות על נוצרים ויהודים. הסולטן סולימאן בונה מחדש את החומות. אך עם שקיעת האימפריה העות'מאנית ירושלים מוזנחת. למרות זאת היהודים חוזרים לירושלים, יוצאים מהחומות, ובשנת 1863 מתועד רוב יהודי בעיר. מלחמת העולם הראשונה, האימפריה העות'מאנית מתפוררת ומפנה את מקומה למזרח תיכון חדש. שר החוץ הבריטי הלורד בלפור מכריז על הקמת בית לאומי לעם היהודי. בריטניה מקבלת מנדט להקמת בית יהודי, אך אוסרת על יהודים לתקוע בשופר ולקרוא בתורה בכותל המערבי. אלפי מוסלמים מוסתים יוצאים למסע טבח בירושלים וחברון. 86 יהודים נרצחים באכזריות, מאות נפצעים. כ"ט בנובמבר, תוכנית החלוקה המגדירה את ירושלים כישות עצמאית עולה בעשן עם תחילת המתקפה הערבית. הכרזת המדינה, ירושלים נתונה תחת מצור, נכבשת ומחולקת. 58 בתי כנסת נהרסים ומחוללים. הגבלות מוטלות על יהודים ונוצרים במהלך כיבוש בן 19 שנים. מלחמת 6 הימים, ירושלים שוב מאוחדת, וחופש ושוויון מוענקים לבני כל הדתות. במהלך ההיסטוריה, מדינת ישראל הייתה היחידה שהגנה על זכויותיהם וחירותם של בני כל הדתות והתרבויות בירושלים.